כמו שהיא, ללא תנאי בצורה כזאת, ואז אתה יכול להכליל את זה. תחומי, אתה רוצה למה לכם. יפה, יפה. הוא אמר נכון, שאתה בכיוון הנכון. כל הכבוד, רוד. הלאה. זה פרדוקס להגיד לתת ללא תנאי, וכאילו אפילו שמישהו עושה לך רע, כי אתה לא תדע שמישהו עושה לך רע אם אתה נותן ללא תנאי. למה? זה לא תבחין מה זה רע, אם אתה נותן ללא תנאי, לא אכפת לך. לא, אתה עדיין יודע שהוא עושה לך רע. אז זה לא ללא תנאי. כי הרע זה... לא, הבנתי, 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 לא. בסדר, בוא נניח שזה בלי תנאי. בוא נשאל שאלה אחרת, האם יש באמת נתינה ללא תנאי? לא. בתור מה את אומרת את זה? מה? אתה שומעת בתור מה? בתור אחת ש... בתור זאת ש... בתור זאת, בתור זאת. תמיד זה תלוי במשהו. תמיד יש תנאי. תמיד יש תנאי. תמיד יש תנאי. אפילו אתה יכול להיות שנתינה למי ש... דיברנו על זה פעם. דיברנו על זה? שמהבית מסוים, מאחר שאתה בעצם לא צריך כלום, לכן כל נתינה ללא תנאי. דיברנו על זה פעם. אבל בוא נניח שאין נתינה ללא תנאי. כל נתינה זה עם תנאי. למה אתה נותן למישהו משהו? כי הוא עשה, או כי הוא עשה לך טוב, אתה אני רוצה להכיר לו תודה, או כי אתה רוצה שהוא יעשה לך טוב, משהו כזה. שזה עושה לך טוב. אז מה נותן בעצם נתינה ללא תנאי? איך? איך זה עושה לך טוב אם זה באמת בלי תנאים? אם זה בלי תנאים זה גם לא משנה לך. מה? אם זה בלי תנאים גם לך זה לא משנה. כי זה גם תנאים... מה זאת אומרת? מה הכוונה גם לך זה לא משנה? מה הכוונה? כי אם זה היה תנאים, אז זה היה שגם לך יהיה טוב מזה. נכון. אבל אם זה בלי תנאים אז גם לך לא משנה, כאילו, אתה נותן... אין לך גם את הסיפוק הזה של לתת. את אומרת, אם זה באמת בלי תנאים, אז בשביל מה לתת? כן, למה שאין אותם בעצם אתה נורא נותן? אני אחדד את השאלה. בוא נניח, נגיד שבן אדם אומר רע לי. אז אתה אומר, אתה רוצה שיהיה לך טוב? אתה תמצא מישהו, לא אוהב אותו בלי תנאים. מה יגרם בזה? איך זה שימצא מישהו לא אוהב אותו בלי תנאים, זה יגרום לו לעשות טוב. לכאורה יש בעיה, אני מרגיש מנוצל, עוד יותר. אני מרגיש שמנצלים אותי. אתה מתחכה למשהו בחזרה? אם אתה מתחכה למשהו בחזרה, נכון, אני אתן לך דוגמה, נגיד שמישהו אומר, רע לי, אין בעיה, תמצא מישהו לא אוהב אותו בלי תנאים, תתן, תעזור לו וזה בלי תנאים, פעם שאני אעשה לך רע, אעשה לך טוב, תן, ותראה שזה אעשה לך טוב. איך זה יכול להיות? אז זה יכול להיות בכלל. כן. אני אשאל שאלה יותר עמוקה. כי זה גם תנאי. איך אנשים, מה אחד הסיבות שגורם אנשים לא אוהב בלי תנאים? לתת בלי תנאים, להעניק בלי תנאים. אבל הם חושבים בצורה נקייה, לא נותנים אף פעם בלי תנאים. זה תמיד אומר שוב תנאים. נגיד שאימא, נגיד שמאפיילת, נגיד שנותנת לילדים, לשים תנאים או בלי תנאים? גם עם תנאים. גם תנאים, כי מי לא תיתן את תנאים. גם תנאים. אחת מה דברת, את אומרת, זה רק את לא אימא. לא. אולי? אבל זה גם, הכל תנאים. סתם, סתם, זה מניפולציה. עכשיו, אבל בעיקרון, מה האמת? שזה נכון, גם אימא נותנת לילדים שלה עם תנאים. אבל אחת הסיבות שהורים מביאים ילדים זה כדי שיהיה להם מישהו לאהוב אותו בלי תנאים. נכון? חשוב שהם אוהבים אותו. נכון, בפני. ומה זה נותן להם באמת? מה זה נותן להם? זה השאלה, מה זה נותן להם? מה? למה? אתה באמת רוצה לחשוב שאתה נותן למישהו בלי תנאים? זה מתסכל. לא, כי הם לא אגואיסטים ככה. Mm-hmm. לא. זה כאילו לוקח מהם את הצדדים השליליים שלהם. אם אתה נותן למישהו בלי תנאים, זה כבר נהיה כזה... אני אומרת משהו מעניין, אני אומרת בשביל לסורי מצפון שלך, שלא תרגיש שאתה רק רשע כזה, אז אתה אומר, אוקיי, בוא נמצא מישהו שניתן לו שנעמיד פנים שזה בלי תנאים, ואז כאילו ננקה את המצפון. את מכירה את כל הנכסים במזימות של המוח. זה לא מסתדרת איתם, מכירה אותם. אני חושב שבאדם שאתם בלי תנאים, נותן לעצמו להיות פגיע. כאילו, אפשר להגיד, במים אחרות הוא מקבל את כל מה שקורה לנו. ואז, זה פחות רע לו. ואז זאת הרגשה, הרגשת מלאות אולי, שהוא לא חלוק במשהו, הוא פשוט מקבל את מה ש... דרך זה שהוא נותן בלי תנאים, נותן לעצמו להיות... נותן לאחר לפגוע בו כמה שהוא רוצה,
בלי להתנגד לזה בעצם, ואז זה משליך על החיי היומיום שלי. אני אתן לכם דוגמה, כולם מדברים מה טוב בלתת בלי תנאים, אוקיי? אבל בוא נניח, נגיד במציאות, מתי הפעם האחרונה שמישהו פה נתן בלי תנאים? אני אסביר מה הכוונה. נגיד שאתה נגיד נמצא מקום עבודה, אתה מקצצים לך את המשכורת, אתה, מה אתה תעשה? אתה תתלונן, למה קצצים לי את המשכורת? אז הוא לכם בא, תעבוד בלי תנאים, תעבוד בחינם. מה אתה תגיד? מה פתאום שאני אעבוד בחינם? למה לא, תעבוד בלי תנאים, מה קרה? כאילו אם זה כל כך טוב לעבוד בלי, אם זה כל כך טוב לתת בלי תנאים, אז למה באמת לא לעשות את זה בפועל? נגיד שבן אדם נגיד נמצא בזוגיות, ואז הוא אומר, הבן, בת זוג שלי נגיד, עושה לי רע. אין בעיה, אתה אוהב אותו בלי תנאים. למה שאני אוהב אותו בלי תנאים? הוא עושה לי רע, נכון? כן. אוקיי, אז במציאות, אתה לא אוהב בלי תנאים. אבל לכאורה זה כל כך כיף לא אוהב בלי תנאים. אני שואל שאלה, שכל אחד ייקח פה איזו סיטואציה שיש לו איזה קונפליקט עם מישהו, ושאתה רוצה שהשני ישתנה. האם אתה באמת מוכן להגיד, אין בעיה, אני אוהב אותו בלי תנאים? זה בעייתי נראה, אולי האלמנט שברגע נכון. אז אתה לא עושה את זה, אתה מעדיף לא לעשות את זה. יפה, אבל קודם ניסית להסביר לי מה טוב ולתלוב בלי תנאים, ולתלוב בלי תנאים. כאילו בפרקטיקה, תחשוב שעכשיו יש לך בעיה במערכת יחסים שלך מול מישהו. אני אגיד לך מה הבעיה, תהיה פרייר, תן לו לנצל אותך. מה זה נקרא פרייר? שנותן בלי תנאים, נכון? נו, אתה מוכן להיות פרייר? היה, כי אתה מתחילה להרגיש כל הרגישות השליליים. מנצלים אותי, ואני לא מקבל בתמורה, ואני מרגיש שזה לא הדדי. אם אתה מצפה. אתה יכול לא לצפות? כן. מה? יש אנשים, נגיד, עושים לך תורה, הם לא רוצים תמורה, הם מתרגשים שלא קבלו תמורה. אין את החוקר. לא, הם קיבלו תמורה. הם קיבלו תמורה כלשהי, אה? לאן זה מוביל? אני רוצה להביא אותך למצב שאם נגיד יהיה לך רע באיזה מערכת יחסים שאתה תגיד וואלה איזה כיף, עכשיו אני יכול לתת בלי תנאים. לא רק שאתה לא תברח מזה, תגיד מה פתאום, זה נגד רצוני, וואלה עכשיו מצאתי הזדמנות לתת בלי תנאים. ושאתה תדע איזה, ושאתה תבין מה טוב בלתת בלי תנאים. אם אתה רוצה להתמודד עם זה, אז יש לך הזדמנות, הנה, הכל צריך להתמודד. אבל אני יכול, יש לי מלא, אני אתמודד. אבל מה ההגדרה של להתמודד? להמשיך לתת שינצלו אותך? להמשיך לתת שינצלו אותי, להתמודד עם הרע. אבל את מסוגלת ליהנות מזה שאת נותנת בלי תנאים? אם אני אחכה לרע וארצה... נגיד שאת בזוגיות, נגיד בזוגיות, ו... שנייה, נגיד בזוגיות, נגיד ואת נחמדה לבן זוג שלך, ויום אחד הוא מפסיק להיות נחמד אלייך. אין, ואת אומרת, ואז אני אומר לו, אז את באה אליי, מה לעשות? אני אומר לך, או, עכשיו יש לך הזדמנות טובה. עכשיו תביא אותו בלי תנאים. מה תגידי? לא, אבל מה את חושבת שתבחרי בפועל, שתגידי באמת, בוא ניקח את האופציה לאהוב אותו בלי תנאים? מה הסיכוי שתחשבי... חלוש. אני מקווה שכן, כי... את הכי ריאלית. פחות מודה בזה. קלוש. מה הסיכוי שתגידי אין בעיה, הוא מנצל אותי, ואני אפילו אתן לו יותר. אם אדם השקעתי בקשר ככה, עכשיו אני רואה שהוא לא נתן בתמורה, אני אתן כפול. לא, אבל מה יגרם בזה? איזה תועלת נותנת? השאלה היא, כדאי לך להיות ככה? בתיאוריה כן, מה אתה אומר בזה? זה מה שאני שואל מלכתחילה, זה בדיוק עכשיו עמדת השאלה. היתרון זה להעלים טעמים. מה? מה אתה אומר בזה אבל? אין לך אומר לך את זה. זה גם יתרון וגם חיסרון. אם אני מצליח לתת תעלות תנאי למישהו ספציפי, אני יכול, למה שאני אתן תנאי לדברים אחרים? אם אני מסוגל עד הסוף בלי תנאי לאדם ספציפי, אז כבר לא אכפת לי להגיש הכי חר, הכי, לא יודע, מושפל, הכי... אז כבר אני מגיע לסוף איפשהו, שכבר לא אכפת לי, כי אני לא... ואז אין ערך יתרון, אבל... אז אתה נעלם. נכון, ואז אני נעלם. מה טוב בזה, כי צריך... ואז אני נעלם גם לשאר. אחד, אתה. אני אומר שאם אני עד הסוף
הולך לכיוון הזה בשבילך. אני אשאל אותך שאלה, אני מבין מה אתה אומר, אני אשאל אותך שאלה. עכשיו בפרקטיקה, אתה ביום יום, נגיד אתה חונך ילדים, נגיד. עכשיו נגיד, אתה מקבל איזו תמורה כלשהי מזה. אני איך נגיד שלא נותנים לך יותר תמורה. אתה תגיד, אין בעיה, עכשיו אני אתן בלי תנאים. לא, יאללה תשאר מה הסיכויים שאתה עושה. מה זה לא? לא, פה תהיה תכלס. כן, כן, אני רואה. נו. אם אתה בוחר בפעולה הזאת, אתה לוקח את האחריות על עצמך. ואז אתה לא צריך אף אחד אחר. אתה זה שגם נותן, גם מקבל וגם הכול. כאילו, אתה לא צריך את מישהו מולך. ברגע שאתה עושה את זה. טוב, אני מכיוון. הכיוון תמיד נכון. כל דבר, אם תלך איתו עד הסוף, הוא תגיע לסוף. אני אומר משהו אחר, בסוף אני אגיד מה שאני חושב. אני אגיד משהו שאני חושב. יש פה זווית נוספת לכל הסיפור. עם תנאים מסוימים או בלי שום תנאים? בלי שום תנאים. זה לפי הגיון שלי... זה אפשרי. זה בלתי אפשרי. מה האמת? מה האמת? שזה לא אפשרי. לא, באמת. מה האמת? שזה לא אפשרי. זה בלי רצון. מה האמת? מה האמת? שזה לא אפשרי. אבל אתה יודע מה כן אפשרי? לשקר את עצמך שזה בלי תנאים. זה כל הזמן כולם עושים. לא, זה לא נכון. אוקיי, אבל ברגע שהתנאים לא כרצונך, אתה אומר, אני לא רוצה. לא, תמשיך, תשקר, תשקר, הנה, יש הזדמנות בלי תנאים. טוב, בוא אני אסביר משהו מסוים, תסתכלו. המציאות הזאת היא מציאות שמורכבת מתנאים. עד כאן הגיוני? הגיוני. עכשיו, אחד הדברים הכי רעים שיש במציאות הזאת, זה שהכל פה עובד עם תנאים. ייתנו, יקבלו, לא ייתנו, לא יקבלו. לא תתאמץ, לא תקבל וכו' וכו'. אוקיי? עוד פעם. אחת החוויות הכי מדכאות שיש לבן אדם בחיים, זה חוויה של התנאים. תנאים זה רע. גם טוב, גם רע, אבל גם מאוד רע. עכשיו, מהצד שהמציאות רעה בגלל התנאים שלה, זה בעצם אומר שכל בן אדם בתת מודע שלו היה מת להגיע למצב שיום אחד הוא יוכל לקום בבוקר ולאהוב את המציאות בלי תנאים. המציאות כמציאות. כל אחד בתת מודע שלו היה רוצה להגיע למצב שהוא קם בבוקר ומסוגל לאהוב את כל המציאות, כולל כולה, כל האופציות, כל האפשרויות, כל הטוב, כל הרע, בלי תנאים, בלי שום תנאים. זה כאילו השלם, הטוב והרע כאחד. עכשיו, במציאות אי אפשר באמת לאהוב את המציאות בלי תנאים מסיבה אחרת, כי אם זה כבר בלי תנאים, אז כבר אין אהבה ושנאה. כי אם אין שום תנאים, אז אתה לא יכול לשנוא, אם אתה לא יכול לשנוא, אז אתה לא יכול לאהוב, אז אין אהבה בלי תנאים. אבל בעיקרון, הדבר הכי יפה בעולם, זה תחושה של אהבה בלי תנאים. שאתה כאילו, כי זה ההפך של האי של התנאים. זאת אומרת, אם כל היום אתה בתוך טוב ורע, לאהוב בלי תנאים זה כאילו אופטימלי. אתה מרגיש תחושה, אני אוהב את הכל בלי תנאים. עכשיו, האם אתה באמת בלב שלם אוהב בלי תנאים? לא. אבל בעיקרון, זו תחושה, אחת התחושות הכי טובות, אם לא אוכל. בסדר? עכשיו, הרעיון הוא כזה, ביום-יום, אם אתה תאהב את כל המציאות בלי תנאים, וכמובן, עוד פעם אני חוזר, לא באופן מוחלט, כי אם זה באופן מוחלט, אז האם יש רק אהבה? אם זה בלי תנאים, אז יש רק אהבה. ואם יש רק אהבה, אז אין שנאה. אם אין שנאה, אז גם אין אהבה. בסדר? ולכן זה לא באופן מוחלט, זה באופן יחסי, אתה כאילו אוהב את כל המציאות בלי תנאים. עכשיו, מה הבעיה בזה? מצד אחד, זו תחושה הכי טובה שיש בעולם. לקום בבוקר, אתה יודע שאתה קם בבוקר, ואתה באמת אוהב את כל המציאות. כאילו, אין לך שום תלונה, ומישהו בא להרוג אותך, אתה אוהב אותו. כן. ואתה נגיד, ומישהו בא להציל אותך ואתה אוהב אותו, והכל אתה אוהב, הכל. התחושה כאילו, מדהימה. שמה הבעיה בתחושה הזאת? הבעיה בתחושה הזאת שאהבה ללא תנאים היא לא מאפשרת לך לחיות. עכשיו, אני לא אומר שהיא תחושה רעה, אני לא אומר שהיא תחושה לא טובה, אני רק אומר שהמחיר של התחושה הזאת של אהבה ללא תנאים הוא שאתה לא יכול לשחק, כי כל המשחק פה בנו על אהבה עם תנאים. אני אוהב את המציאות בתנאי ש... אני לא אוהב את המציאות כאשר, אוקיי? זה נקרא אהבה עם תנאים, אבל בגלל שאתה תמיד אוהב את המציאות עם תנאים, לכן מה שאתה רוצה בתת מודע שלך זה לא אוהב את המציאות בלי תנאים. עד כאן הגיוני? כן. עכשיו, לאיפה כל זה מוביל? שמצד אחד אתה אוהב את המציאות עם תנאים, מצד שני זה מדכא אותך שזה עם תנאים, ואתה אומר, מתי כבר יבוא יום שאני אוכל להרגיש טוב בלי תנאים? אז אומרים לך, אין בעיה, תאהב את המציאות בלי תנאים. מה שאתה אוהב את המציאות בלי תנאים, אבל אז לאיזה בעיה אתה נכנס? אתה אומר, כן, אבל אם אני אוהב את המציאות בלי תנאים, אני כבר לא יכול לשחק. לכן יש פה את המניפולציה שהמוח עושה על עצמו. קודם כל, אם אתה מבין את זה, עכשיו אתה מתקדם לשלב הבא, שעכשיו אתה מגיע למצב כזה, שאתה אומר...
אני אומר כזה דבר, אם אתה פעם אחת, בוא נגיד את זה אחרת, אני אומר כזה דבר, הסיבה, הדבר הטוב שיוצא לבן אדם מזה שהוא משלה את עצמו, שהוא אוהב בלי תנאים מישהו, כי אם אתה אוהב מישהו זה חייב להיות עם תנאים, כי זה בלי תנאים, למה דווקא אותו, לדוגמה, אבל, ולכן יש, תמיד יש תנאי כלשהו שבגלל זה דווקא זה ולא מישהו אחר, אבל הדבר הטוב שיוצא לך מזה, שזה בעצם מקרב אותך לתחושה שאתה כאילו אוהב את כל המציאות כולה בלי תנאים. זאת אומרת, במילים אחרות, הדבר הטוב שנותן לך לאהוב בלי תנאים, זה בעצם הדבר הקרוב ביותר על זה שאתה אוהב את המציאות כולה בלי תנאים. אז אני מסביר עוד פעם, אתה לא אוהב את המציאות בלי תנאים, יש טוב ורע. מה שאתה רוצה זה לאהוב את המציאות בלי תנאים, שהכל יהיה טוב. בפועל, זה לא אפשרי מהרבה מאוד סיבות. גם כי אי אפשר רק לאהוב, כי אם רק תאהב לא תאהב. אבל דבר שני, אם אתה תהיה כמעט בלאהוב הכל בלי תנאים, זה גם כן בעיה, כי אז אין חיים. לצורך נגמר החיים. אם אתה אוהב את הרעב, ואתה אוהב את הסובה באותו מידה, בלי תנאים, אז אתה לא אוכל, ואז נגמר המשחק, אוקיי? ולכן, הפתרון לדבר הזה הוא, שאתה גם תשחק את המשחק, שזה בעצם אומר שאתה לא תאהב את המציאות בלי תנאים, אתה תאהב אותה עם תנאים, אבל בזמנית, מומלץ, מומלץ לך למצוא מישהו סלש משהו, לאהוב אותו בלי תנאים, ואז כל פעם שאתה אוהב אותו בלי תנאים, זה כאילו דרך זה בתת מודע שלך, אתה מתחבר לתחושה של כאילו אתה אוהב את המציאות בלי תנאים. עכשיו, ואז זה נותן לך זיכרון, כאילו דימוי לדבר המקורי. זאת אומרת, מה שאתה הכי רוצה, מהבית מסוים, זה להרגיש שאתה אוהב בלי תנאים. את כל המציאות, מאחר שזה לא אפשרי. כי אם אתה אוהב את כל המציאות בלי תנאים, אז לא יהיה משחק. לכן מה שעושים זה כזה דבר. אתה תשחק את המשחק עם תנאים, אבל תמצא לך מישהו סלש משהו שאתה אוהב אותו בלי תנאים, ואז... ואז כשאתה מתרגל לאהוב אותו בלי תנאים, אם תצליח לאהוב אותו בלי תנאים, זה בעצם נותן לך לטעום את הטעם של האהבה בלי תנאים כלפי המציאות, בלי לשלם את המחיר שאתה לא יכול לשחק את המשחק. אבל זה כאילו לכאורה ללא תנאים, כמו הורים לילדים. לא, האמת, זה לכאורה, של ללא תנאים, נכון. כמו הורים לילדים. נכון, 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 נכון. האם באמת זה בלי תנאים? לא. בתחושה, בחוויה, זה כאילו. בדיוק. אבל אנחנו מדברים... אתה תמודע לא מטריד אותך שיש פה איזה שקר? מה האמת שזה מטריד אותך? אז מה עשינו? עשינו משהו באופן חלקי. גם באופן חלקי זה משהו, לא? אני מסביר עוד פעם. אחת הסיבות, אחד הדברים הטובים שיש בלאהוב בלי תנאים, הוא שזה הדבר הקרוב ביותר לחוויית השלמות של המציאות. עכשיו, ברגע שאתה מגיע לאיזה קונפליקט, רוב האנשים לא מבינים את זה. רוב האנשים כשמגיעים למצב של האם, כשהם מגיעים למצב של המציאות נגד רצונם, הם לוקחים את האופציה לשנות את המציאות או שהם סובלים. אין כמעט מצבים שאתה אומר, עכשיו נאהב בלי תנאים. למה? כי אתה לא מבין מה אתה מחפש. מה שאתה באמת מחפש זה להגיע למצב שאתה אוהב את כל המציאות בלי תנאים. ולכן אם משהו נגד רצונך, זה דווקא הזדמנות טובה, להגיד, רגע, מי אמר שלא בלי תנאים זה רע? הרי בסופו של דבר מה שאתה מחפש זה לאזן את החוויה שלה עם תנאים על ידי שאתה אוהב את המציאות בלי תנאים. בסופו של דבר מה שאתה מחפש זה אם כל החיים האלה זה ברדק אחד שלם של תנאים, אם יהיה לך את זה ואם טוב ואם לא עזרה, אז מה שאתה בעצם מחפש זה להרגיש תחושה של שלמות, שיהיה לך טוב בלי תנאים. כן, אבל מה שאני מנסה לומר שלאהוב בלי תנאים מה שטוב בזה, שזה הדבר הקרוב ביותר, לאהוב בלי תנאים מישהו, וכמובן שזה סוג של פלוף, כי זה לא באמת בלי תנאים, וזה לא טוב, וזה לא מישהו אחר, וכו' וכו', אבל בהנחה שאתה מצליח לשכנע את עצמך שזה בלי תנאים, גם מה זה באמת, מה זה בלי תנאים? זה לא באמת בלי תנאים, הכוונה היא, יש תנאי אחד כל כך גדול, שבגלל שהוא עומד בתנאי הזה, אני מוותר לו על שאר התנאים. זה תמיד עובד, יש תנאי אחד שהוא עומד בו, אז אוקיי, אתה עומד בתנאי הזה, יפה, עכשיו בשאר התנאים אתה מקובל איך שאתה, נגיד. אבל אם אתה יודע, אם אתה מבין מה עובר במוח של עצמך, אז אתה אומר, אוקיי, בוא נחשוב שזה בלי תנאים, כי באופן יחסי זה בלי תנאים. בגלל התנאי הזה זה בלי תנאים פה, אז בעצם אתה מקבל תחושה של אבל לא תנאים, ואז בעצם דומה, זה נותן לך את התחושה של אני אוהב את כל המציאות בלי תנאים. כי יש פה בעיה, אני אסביר אותם, יש פה בעיה, אתה לא ראתה מצד אחד רוצה לאהוב את כל המציאות בלי תנאים. אתה לא יכול לאהוב את המציאות בלי תנאים, כי אם אתה אוהב את המציאות בלי תנאים, לא יהיה מציאות, לא יהיה חיים. וכן מה עושים? משחקים את המשחק, מוצאים מישהו לאהוב אותו בלי תנאים.
מה את אומרת? כן, איך תודה? יש לזה משהו. עכשיו, אם אנחנו מקצינים את זה, אז אם מישהו עושה לך רע ואת אוהב אותו, זה בעצם נותן לך התקרבות לתחושה שאת אוהב את המציאות, למרות שהמציאות עושה לך רע. מה המטרה בלהתקרב לתחושה? אז אתה מוריד את התחושה. אם היית יודעת מה התחושה הזאת, לא היית שואלת מה המטרה. אני מדבר לך סוד שמה שאת רוצה זה את התחושה הזאת. זה מה שאנחנו רוצים? לא, בא לך לקום בבוקר יום אחד ולהרגיש שהכל טוב איכשהו. בלי תנאים. הרי גם אם את קמה בבוקר ואת אומרת הכל טוב, את מתכוונת לומר הכל טוב כי זה איך שאני רוצה. רואי ורואי אם זה יהיה שונה. מה עם האופציה של הכל טוב בכל מקרה? מה עם האופציה?